Ja. And this is Mr. Shlomo Arzi, whom I want to introduce you, one of our greatest singers, performers, Shalom Shlomo. Shalom. יום העצמאות, זובין מטה מחזיק שתי לאומיות, או שתי שייכויות, בעיקר הודית, אתה לגמרי ישראלי, אבל הולך גם לשורשים. מה זה יום העצמאות 42 בשבילך היום? יום העצמאות מתקשר אצלי בשלושה דברים שאני יכול לזכור. אני זוכר את יום העצמאות של שנת העשור, ואת היציאה הראשונה מהבית, שבפעם הראשונה שיצאתי... בפעם הראשונה שיצאתי לבדי לחגוג בכיכר מלכי ישראל. ודבר שלא... אני חושב שזה גם היום הכי מרגש אולי מלבד יום כיפור בשבילי, כאדם לאומי. ואני חושב שהאהבות הראשונות שעשיתי היו בימי העצמאות, בעיקר במצעדים. כשהיינו יושבים בכביש חיפה והיינו מחכים לילה שלם כדי לתפוס מקום, בעיקר בגיל הצופים, אני חושב שהחיבוקים... היית בן שנתיים כשהמדינה הזו נולדה, לא? הייתי... אני יליד 49. אני עשיתי חשבון. שלמה, אתה יודע, לפני הרי 10 שנים בערך, אני זוכר שהוא היום בעיתון איתך, ואתה אמרת שם שלא כל האנשים רעים, ודיברת נורא באופטימיות. גם היום אתה יכול להישמע איש אופטימי? תראה, לא כל האנשים רעים, רק תלוי מתי מוציאים להם את הרוע החוצה. דיברת בטון מאוד אופטימי. תן לנו גם היום, אם אתה יכול, משהו בכיוון הזה. תשמע, העובדה הכי אופטימית זה שאנחנו פה. אנחנו תמיד אחרי הכל אנחנו פה, סבתא שלי הייתה אומרת. אחרי כל הדברים, אם אתה מגיע תמיד לאיזה תאריך ואתה מסתכל על עצמך ואתה ישנו, אין לי משהו אופטימי יותר מזה שאני ישנו. אם התזמורת הזאת הפעם הופעת? בגיל 22 שלחו אותי, אני חושב שעם נועם שריף זה היה, שאני יושב איתנו פה. למשהו לתזמור, לקונצרטים לנוער, אני חושב ש... זובין מתה? לא עם זובין. זאת אומרת איתו ועם הפילהרמונית עדיין לא הופעת. לא, מעולם לא. So we have an opportunity tonight. זה מאוד מרגש. I'm meeting a lot of new friends tonight. Okay, so you are going to do a song, לילה לא שקט. It's a night, about a night, you know. And he will explain it during the song. So זובין מתה, שלמה ארצי, and you'll sing. Come on. שוב בלילה אני חולם עליך במדי צבא שהיו מדיך הליקופטרך במדבר החם ואתה בוחר והיא כבר יש לילד פה היא מצלצלת שעבור ואני מתחמק אני מתאמץ, אחי לא כל אחד. אני אומר לה זה חוזר, כן זה לא זה. היא משקה אותי קפה חם ומלטפת את כולי. והיא שואלת זה עוזר, תאשר ותחזר. היא מתפשטת גם כשלא חם ומפתה אותי. אך בלילה אני חולם עליך אתה עם אותם פנים שהיו פניך ואותם קוצים קטנים שאז לא הספקת לגלם ואני יורד מן המיטה ומתייחד אך לא איתה
כן אני מתחמק, אני מתאמץ, אבל היא מביטה. אני אומר לה זה חוזר, כן זה לא עוזר. היא משקה אותי קפה חם ומלטפת את כולי. והיא שואלת זה עוזר, תאשר תחזר. היא מתפשטת גם כשלא חם ומפתה אותי. אך בלילה אני חולם עליך, מתעורר כיוון שחלמתי איכם. הם יורים בך ופוגעים בך ואתה בוכה. אולי מצאת מנוחה בין חיילים, מותר לך. כן אני מתנחם ושוכב איתה כן כאילו במקומך. אני אומר לה זה חוזר, איך זה לא עוזב אותי. היא משקה אותי קפה חם ומלטפת את כולי. והיא שואלת זה עוזר, תאשר או תחזר. היא מתפשטת גם כשלא חם ומפתה אותי. אני אומר לה זה חוזר, או זה לא עוזב אותי. היא משקה אותי קפה חם ומלטפת את כולי. והיא שואלת זה עוזר, והשם תחזר. היא מתפשטת גם כשלא חם ומפתה אותי. לילה, לילה לא שקר, ואתה מת. היה? תשמע, זה לא הפעם הראשונה, אנחנו עושים את זה בחזרות. קודם כל, לעבוד עם זובין זה מרגש בצורה בלתי רגילה, וכל הספורט הזה של 90 אנשים. אגב, אני בינתיים, בזמן השיר, עשיתי חשבון, אם אתה נולדת ב-49, אני עם החשבון שלי, אתה לא היית בן שנתיים שנולדה המדינה. בסך הכל, ההפך הוא הנכון בערך. אבל אתה ניגנת כשהיית ילד? אני ניגנתי על אקורדיון. כמה זמן? עד שהחלפתי לגיטרה. והגעת... לא הגעתי, לא הצלחתי אפילו להגיע לנגן על בסים, רק על... How was he? Now to make music with? How was he, I'm asking. He was wonderful, wonderful. But it's been wonderful from the first rehearsal, really. שלמה ארצי, אני רוצה להציג לך...